יהודה ועוד, ולא רק בארץ, גם בחוץ לארץ, באזור בבל העתיקה, מלפני כ100 שנה החלו שם חפירות. הממצאים הארכיאולוגיים שיוצאים מבטן האדמה ומספרים את הסיפור ההיסטורי, כמה חשוב לפרסם את הדבר. עם ישראל לא צריך את הארכיאולוגיה, ידוע לנו שמשה אמת ותורתו אמת, אבל לפרסם את הדברים בכל העולם כדי שכל אדם ידע את האמת לאמיתה. כך גם גמריהו בן שפן, ברכיהו בן אריהו הסופר, ברכיהו, חותמת של חזקיהו המלך, של חזקיהו, של חזקיהו.